טוב, אנחנו נעשה את זה בקצרה, גם כיוון שממילא אתם לא משדרים את הדברים בשידור חי, ויש לנו דברים מאוד ברורים לומר על מה שהתרחש אתמול. ראשית, ראש הממשלה בנימין נתניהו לא רצה שמסיבת העיתונאים הזאת תתקיים. הוא פשוט לא רצה שהציבור ידע את האמת. האמת מאוד מטרידה את ראש הממשלה בקמפיין הבחירות הזה. ואני רוצה לומר שלוש עובדות על הסוגיה שבגללה נעשה אותו מינוי חפוז, פתטי, לא חוקי, לא תקין, מינוי לכאורה של השר משה כחלון ליו"ר מועצת מינהל מקרקעי ישראל. ושלוש העובדות האלה הן שלוש העובדות המשמעותיות היחידות. אחד, בכהונת נתניהו בארבע השנים האחרונות מחירי הדיור עלו ב-48%. זאת האמת שנתניהו לא רוצה שתשמעו. ממוצע ה-OECD עומד על 96 משכורות של שכר ממוצע שבהן אפשר לרכוש דירה, ואילו בישראל צריך 130 משכורות של שכר ממוצע כדי לרכוש דירה. זאת האמת שנתניהו לא רצה שתדעו. ונתון שלישי, והוא מאוד משמעותי, הפער בין מדד מחירי הדירות לבין השכר הממוצע החודשי גדל בתקופת נתניהו ב-40%. זאת האמת שנתניהו לא רצה שתדעו. יש כאן שלוש תזכורות מרות וקשות לסיבה שבגללן אנחנו בכלל הולכים לבחירות. ואת הסיבה הזאת נתניהו לא רוצה שהציבור ידע, כי הציבור עלול להיזכר לפתע שבארבע השנים האלה מחירי הדיור עלו ב-48%, שעה שהשכר שלו הלך ונשחק. זה דבר שהוא בלתי נתפס. אסור לראש הממשלה בנימין נתניהו להמשיך ולכהן בכהונה הזאת. מעבר לאופן שבו נעשו הדברים, מדובר כאן על שני חוקים שמופרים. חוק מינהל מקרקעי ישראל, שקובע שיו"ר מועצת מינהל מקרקעי ישראל יהיה שר השיכון. מה זה המינוי הזה? מה זאת הפיקציה הזאת? בניגוד לחוק, וגם מנוגד להנחיית היועץ המשפטי לממשלה על מינויים בזמן בחירות. מה חושב נתניהו? שאנשים יאמינו שאחרי שמחירי הדיור עלו ב-48% בארבע שנות כהונתו, מינוי פיקטיבי של כחלון ליו"ר מועצת המנהל, כשכחלון בעצמו כבר הודיע שזה משרה חלקית והוא יעשה אותה אחרי שהוא יחזור מחצי שנה בהרווארד, לזה, על זה צריכים אזרחי מדינת ישראל לשלשל את הפתק של נתניהו לקלפי? הרי מדובר באמת בזלזול באינטליגנציה, אבל גם במידה רבה מאוד של פאניקה, כי כמה אפשר להוליך שולל ולתעתע ולייצר ספינים כל כך חסרי מהות, כל כך מנוגדים למציאות שזועקת את זעקת העובדות? אנחנו רואים כאן חולשה מאוד גדולה של נתניהו, הוא מודאג ובצדק. כל שעה שעוברת נתניהו נחלש מאוד בסקרים, והוא יודע את זה היטב, ולכן נעשה תעלול השקוף והנואש הזה. אנחנו מבינים שזאת מערכת בחירות, כל מפלגה מנהלת קמפיין בחירות, אבל יש גבול למידת הולכת השולל שאפשר לשחק בה עם הציבור, וגם גבול לחציית כל מנהל תקין וניסיון באמת לייצר כאן מין מציאות דמיונית שבה כל הנתונים הקשים האלה ובהם עליית מחירי הדיור ב-48% כאילו לא היו ולא נבראו. עד כאן. תודה רבה, חבר הכנסת יצחק הרצוג, ראש מטה הבחירות ושר השלטון לשעבר. שלום לכולם, רגע, כן, נעביר מה שצריך, נעביר. בוקר טוב לכולכם. יש שני נושאים עיקריים בתחום הדיור. הראשון עוסק בדיור ציבורי, דהיינו דיור לאנשים, אזרחים שידם אינה משגת בכל מקרה, ודיור בר השגה, דהיינו דיור לאנשים שרוכשים דירה לראשונה, זוגות צעירים, אנשים שמבקשים קורת גג,
על כך הייתה מחאת הקיץ הגדולה, שאיציק בוודאי התייחס אליה. ואני אתחיל קודם כל עם הדיור בר השגה, המרכיב הכי גדול. תדגיש את התוכנית שלנו. נכון, רגע. הבעיה העיקרית בדיור בר השגה, בדיור כללי, זה מחירי הקרקע. וכאן יש תוכנית, מפלגת העבודה פרסמה תוכנית מקיפה, שעבדו עליה עשרות כלכלנים, כולל אנשים מתוך מערכת השיקון והבינוי, אנשים שמתמחים בתחום. אנחנו בתוכנית שלנו מנטרלים את ערך הקרקע הציבורית, גם קרקע ממשלתית של המינהל, גם קרקע עירונית, בתוכנית מצוינת, חדשנית, מקורית, שבעצם לוקחת את מרכיב הקרקע ומנטרלת אותו, היות שזה קרקעות ציבוריות שמגיעות לציבור, ולפיכך התוכנית שלנו תאפשר שיווק ומחירה של דירות לזכאים, לזוגות צעירים, במחיר של 600 אלף שקלים לדירה. זאת הליבה של התוכנית שלנו, היא תקיף את הדיור בכל רחבי הארץ, היא מפורטת והיא נותנת את המענה לכך. נושא שני בכל מה שקשור בדיור בהשגה זה נושא המימון והמשכנתאות. בתקופתו של נתניהו נטרלו לחלוטין את היכולת לקבל משכנתה מוזלת, משכנתה בעצם מסובסדת, כך שמחיר התשלום החודשי יהיה סביר לזוגות צעירים. אני יכול לספר לכם שכשהייתי שר שיקון ב-2005, היה הסעיף הזה 7 מיליארד שקלים שאפשר איתו היה לממן ולסייע לזכאים לקבל משכנתה זולה. אצל נתניהו בשנה האחרונה זה ירד לפחות מ-700 מיליון שקלים, שהם פשוט אשראי שהולך לניצול על פי התחייבויות. זה אומר שהיום השוק פרוע לחלוטין. התוכנית שלנו עוסקת בכל המרכיבים הללו, והנושא השלישי והאחרון חשוב ביותר בראייה חברתית של סגירת פערים והתמודדות עם העוני, זה סוגיית הדיור הציבורי. התוכנית שלנו עוסקת בחיסול תור הממתינים שממתינים שנים לדיור ציבורי, הן בבניית דירות לדיור ציבורי בהיקף רחב והקצאתן לזכאים לדיור ציבורי, והן באפשרות של סבסוד דירות חדשות לדיור ציבורי לזכאים שיוכלו לרכוש אותם ולשנות באחת את מרכיב המרכזי של ההוצאות שלהם, ולהפוך גם לאנשים שיש להם נכס. התוכנית שלנו היא חברתית, היא צודקת, והופכת את כל סוגיית הדיור לעתיד טוב יותר, ואנחנו מאמינים שהיא תיתן את הפתרון, ולא באיסראבלוף שעליו דיבר אתמול בנימין נתניהו, ולא במינוי המלאכותי שעסקנו בו אתמול והיום. תודה רבה. תודה, אני מבקש מחבר הכנסת לעתיד. טוב, בוקר טוב לכולם. אני רוצה להזכיר לכולנו שרק לפני מספר חודשים, בקיץ 2011, התחוללה בישראל המחאה החברתית אולי הגדולה ביותר שישראל ידעה מימיה. זה נכון שבשיא עוצמתה המחאה דיברה על צדק חברתי כמושג כולל, אולי שיקפה את התחושות שיש יותר מדי ישראלים בבטן, שהם פשוט עושים את המסלול הנכון. מתגייסים לצבא, הם הולכים לאוניברסיטה, הם יוצאים לשוק העבודה, משלמים מיסים, עושים מילואים, ובסופו של דבר יש איזושהי תחושה שהצרכים שלהם, שלנו, של מעמד הביניים, השכבות החלשות, לא נספר במוקדי קבלת ההחלטות. והשיא, אולי הסמל של המחאה החברתית, אולי המצוקה הגדולה ביותר שבשמה אנשים יצאו לרחובות, זה כמובן בעיית הדיור. כשאנחנו מסתכלים גם על הבעיה שלא נפטרת, כי כמו שנאמר מקודם, מאז כהונתו של נתניהו, מחירי הדיור עלו בעשרות אחוזים, ומי שציפה שנתניהו וממשלתו יפטרו והתמודדו באופן אמיתי עם הבעיות והתביעות שהציגה המחאה החברתית בתחום הזה, אז כמובן שיתאכזב. והחשש הגדול ביותר שלנו כאנשים צעירים, זה לא רק שהדירה הולכת ומתרחקת, אלא אנחנו, אני חושב, תמהים ומעררים, האם באמת מישהו רוצה להתמודד עם העניין באופן אמיתי? כי רק לפני כמה זמן ראינו זריקת אחריות על גורמים אחרים, ואתמול
המינוי, המשרה החלקית, כחלון בלשונו, התייחס לזה כך. אנחנו שואלים, האם מישהו לוקח ברצינות את הבעיה שבאמת מטרידה אותנו? אני חושב אבל שבמהלך של אתמול, מבחינתנו, גם כאנשים צעירים ובטח כמפלגת העבודה, יש גם הזדמנות גדולה, כי זה מזכיר לכולנו על מה אנחנו הולכים לבחירות האלו. אני לא יודע כמה ישראלים קמו היום בבוקר ושאלו את עצמם אם בנו אתמול ב-E1. אני רוצה שתירגעו כי לא בנו, אבל אני בטוח שהרבה מאוד ישראלים קמו היום בבוקר ושאלו את עצמם פעם נוספת איך הם הולכים לשלם את שכר הדירה, או אם אתם הורים, איך אתם הולכים לעזור לילד שלכם לרכוש את הדירה הראשונה. וזה חלומות שהולכים ומתרחקים. ובמערכת הבחירות הזאת אנחנו נלחמים על השאלות האלו. אנחנו מבקשים מהישראלים, מחר שהם הולכים להצביע, להצביע קודם כל לפי השאלה הזו. שאלה חברתית-כלכלית, איזו מפלגה באמת תקדם את הפתרונות בתחום הדיור? איזו מפלגה באמת תתמודד באופן יסודי עם הבעיות החברתיות-כלכליות של מדינת ישראל? ולפי השאלה הזאת, אנחנו מבקשים מהישראלים ללכת מחר להצביע. והבעיה הזאת היא באמת בעיה דחופה. ואנחנו מבקשים, יש תוכנית מפורטת של מפלגת העבודה, תוכנית שמראה פעם אחת ולתמיד איך ניתן להתמודד עם המצוקה הגדולה הזאת שלנו, של האנשים הצעירים. ואני חושש שאם המפלגה הבאה לא תתמודד, סליחה, אם הממשלה הבאה לא תתמודד באופן אמיתי עם המצוקה הזאת, אז אולי קיץ 2011 היה רק הפרומו, ואת הדבר הזה אפשר וצריך למנוע. תודה. תודה רבה, שאלות. תודה רבה לכולם. תודה רבה.